אפשר לראות פה מסגד שמצאנו בו אמל"ח, מרגמות, בואו נראה את זה. אנחנו נמצאים כרגע בבית של מג"ד הגזרה, מג"ד החמאס, בשכונת זייתון, זה הבית שלו. אנחנו מבצעים בו סריקות, ואפשר לראות פה את המסגד שנמצא בסמוך לבית, זה מסגד שממנו בוצע לא פעם אחת ירי לכיוון כוחותינו. בלון של החמאס, בכל מקום.